לנוסטלגיה יש כוח חזק. היא יכולה לגרום לאנשים לקנות דברים מאוד משונים. אחד הדברים המשונים האלה זה המכשיר הזה. מיני סופר נינטנדו. אם אתם ילדי שנות ה-80 וה-90, אתם בוודאי זוכרים את המכשיר הזה. הוא היה חידוש הטכנולוגיה באותה תקופה. עכשיו, 25 שנה אחרי, נינטנדו מוציאה את המכשיר הזה מחדש, בגרסה פצפונת, ורשת באג החלה למכור אותו השבוע. העלות לזיכרונות הילדות היפים שלכם, כ-500 שקל. מדובר בגרסה שמגיעה עם שני שלטים ומתחברת לכל טלוויזיה מודרנית עם כבל HDMI. אי אפשר להכניס אליה קסטות ישנות, אבל במקום היא מגיעה תאונה מהקופסה עם 21 משחקים קלאסיים. זלדה, סופר מריו וולד, מריו קארט המקורי, סטריט פייטר 2, הרבה מהטופ של המשחקים של אותה תקופה נמצאים כבר פה בתוך המכשיר הזה. אבל איך המכשיר עצמו? אז העברנו את המכשיר שלושה מבחנים. המבחן הראשון, איך הוא עומד מול הקונסולה הישנה. סג. את הקונסולה הישנה שהייתה מגיעה פעם בקופסאות האלה, והיא נראית ככה. זו הקונסולה המקורית, זה הסופר נינטנדו כמו שהוא נמכר ב-1992, וזו הגרסה החדשה, רבע מהגודל של הקונסולה המקורית. נראית די אותו דבר, אבל זה מה שבאמת מעניין אתכם. מה שאתם תחזיקו רוב הזמן בזמן שאתם משחקים, את השלטים. אז זה השלט החדש, וככה נראה השלט הישן. הם נראים זהים לגמרי. אני חייב להגיד שאפילו מבחינת הקליקים, הם מרגישים די אותו דבר. הזדמנות טובה מאוד למי שמתגעגע לשלט המקורי. המבחן השני, איך הקונסולה בתור קונסולה בפני עצמה. אז קודם כל, יש לה 21 משחקים. זהו. אי אפשר להכניס אליה משחקים חדשים, היא לא מתחברת לאינטרנט, ואתם יכולים לשחק אך ורק מה שמוטען עליה. דבר שני, השלטים מגיעים, כמו פעם, עם כבלים. הכבל לא ארוך במיוחד. אם הקונסולה שלכם נמצאת אי שם, לחבר את השלט לטלוויזיה, יכול לגרום לכך שאתם כל פעם תמצאו את עצמכם מושכים את הקונסולה לכיוונכם. בשביל להחליף משחק, אתם תצטרכו ללחוץ כל פעם על הכפתור ריסט הזה, פה. מה שאומר שתצטרכו לקום מהספה ולגשת אל הקונסולה. יש דברים שלא התגעגענו אליהם כל כך. והמבחן השלישי שעשינו, מה הרגיש גיימר צעיר שכבר משחק את המשחקים המודרניים מול הקונסולה הקלאסית שמלאה באבות של המשחקים האלה? אני הייתי אמור להתנגש בדברים האלה. לא. איך נראית לך הגרפיקה? נראית מאוד ישנה, אבל איכותית לזמן הזה. יש דברים יותר מהירים, אבל בסדר. כן, בינוני. הבחוץ של התוכנה זה דווקא טוב. כן. עכשיו, נין, קצת ישן. סך הכל, לחובבי רטרו, למי שמתגעגעים למשחקים הישנים שלהם, ולמי שגדלו על הקונסולה המקורית, יש פה דיל לא כל כך רע. אתם מקבלים 21 משחקים קלאסיים, חלקם עובדים מצוין, לפחות לטעמי עד היום, בקופסה קטנה וקומפקטית, גם אם לפעמים קצת מעצבנת. אם אתם מנסים לשחזר את הילדות היפה שלכם, 500 שקל לא יצילו אתכם פה.